כמעט כל אדם חמישי בישראל סובל מהשמנת יתר. חלקם מהשמנה קיצונית, ומדי שנה מגיעים מאות מהם לשולחן הניתוחים. ועל כך נדבר עם דוקטור סובחי אבו עביד, מנהל היחידה לטיפול בהשמנת יתר בבית החולים איכילוב. שלום לך, דוקטור אבו עביד. בוקר טוב. איזה אפשרויות ניתוחיות קיימות היום? אנחנו יודעים ש-99% מהדיאטות לא מצליחות. להוריד במשקל כשמדובר בהשמנה קיצונית לא הולך. מה שכן עובד, מה שכן הולך, זה הניתוחים, הפעם קראו להם בריאטרים, היום קוראים להם מטאבולים, הניתוחים להצורות השונות של קיצורי קיבה ומעקפים. נכון. איזה שיטות יש לנו בארסנל שלנו? אז זה נכון. עבודות רבות הראו שבעצם הטיפולים השמרניים בחולים שיש להם השמנה חולנית או השמנה קיצונית הם לא יעילים, ומרבית החולים שמצליחים אולי לרדת במשקל בעזרת טיפול שמרני לא מצליחים לאורך זמן, ולכן בעצם הטיפול הניתוחי הוא הטיפול האופטימלי לחולים שיש להם השמנה קיצונית. אנחנו מדברים על ניתוחים שהמטרה שלהם היא בעיקרון להגביל את נפח הארוחות, וחלקם גם מביאים למידה מסוימת של תת-ספיגה במערכת העיכול. הניתוח הפשוט יותר הוא ניתוח הטבעת, שבו מלבשים טבעת על החלק העליון של הקיבה. ניתוח שלצערי הרב כרוך בסיבוכים לא מעטים, אחוז גבוה של ניתוחים רבים, וגם איכות החיים היא לא משהו אחרי הניתוח הזה. ולכן ניתוחי הטבעת יורד בצורה משמעותית בשנתיים האחרונות. ניתוח שרוול קיבה הוא ניתוח שהחלנו לעשות אותו לפני כ8-9 שנים, ניתוח שבו אנחנו כורתים משהו כמו 80-85% מהקיבה, אנחנו יוצרים בעצם קיבה צרה בצורה של צינור שמגבילה את נפח הרוחות, וישנם גם שינויים הורמונליים זמניים. וישנו את המעקף קיבה הקלאסי, שבו אנחנו יוצרים פאוץ' קטן בחלק העליון של הקיבה, שנפח שלו משהו כמו 20 מיליליטר, ואנחנו עוקבים בערך משהו כמו 1.5 מטר מהמעי הדק, כך שהמזון יורד מהוושת לתוך כיס קטן של הקיבה, וישירות לתוך המעי הדק, בלי לעבור דרך מרבית הקיבה, ובלי לעבור דרך המעי הדק ההתחלתי. כן. ישנה ספיגה שהיא הפרעה חלקית בספיגה. בניתוח הזה יש לנו שתי השקות. לפני כ20 שנה התחילו לעשות ניתוח שנקרא מיני מעקף קיבה, מעקף שבעצם בנוי על השקה אחת, ויש לו את היתרונות של שני הניתוחים, של ניתוח של מעקף קיבה וגם של ניתוח שרוול. אנחנו זקוקים לשני הנתונים האלה בכדי להפיק תוצאה אופטימלית של הניתוח. מה שעושים בניתוח הזה הוא בעצם כריתה, לא כריתה אלא פשוט ניתוק אנכי של הקיבה, ויצרה מעין שרוול על העקומה הקטנה של הקיבה באורך של 6-7 סנטימטר, בלי להוציא שום חלק של המעי הדק. ולקטע הזה אנחנו משיקים מעי דק במרחק של משהו כמו 2 מטר מהקיבה. כך שהמזון יורד מהוושת לתוך קיבה בצורה של צינור שאורכו משהו כמו 5-6 סנטימטר, וישירות למעי הדק בלי לעבור דרך מרבית הקיבה ובלי לעבור דרך כ2 מטר של מעי דק. כך שיש לנו כאן את היתרונות של ניתוח השרוול, וגם את היתרונות של מרכיב של תת-ספיגה עם השקה אחת. טוב, בוא נראה, יש לנו איזה רישום שתוכל להראות לנו ולהסביר לנו יותר טוב, ואולי דרכו גם נוכל לראות מה היו הניתוחים הראשוניים. אז בניתוח הראשון שהזכרת שהיה ניתוח של טבעת, היו שמים במקום הזה טבעת, כן? קצת מתחת לחיבור בין הוושת לקיבה. כן. ומה היו יוצרים? בעצם יצרנו מעין כיס קטן מעל הטבעת. טבעת היא טבעת מתכווננת שאפשר להקטין אותה ולהגדיל אותה, מכיוון שהיא מחוברת להתקן תת-עורי שנקרא פורט, ואפשר לשלוט על קוטר המעבר בהתאם לקצב הירידה במשקל ובהתאם להסתגלות למצב החדש. הניתוח השני זה היה ניתוח שרוול, נכון? כלומר, היו כורתים פה. ניתוח של השרוול בעצם כרוך בכריתה של כל העקומה הגדולה של הקיבה. את כל העקומה הגדולה של הקיבה אנחנו מוצאים... כל החלק הזה. כל החלק הזה עד הטריסריון כמעט יוצא החוצה. מוציאים אותו החוצה. ומה שנשאר אחר כך נשארת קיבה בצורה של צינור, שהנפח שלו משהו כמו 60-70 מילימטר. מה שנשאר זה רק החלק הזה. בהחלט. ומתחבר לטריסריון ולמעי הדק. מה שעושים בניתוח של המיני מעקף קיבה, הוא אנחנו מנתקים חלק מהקיבה בצורה של צינור. כלומר, מה שאנחנו עושים פה, מנתקים את החלק שהייתה פעם כל הקיבה. נכון. ויוצרים פה צינור. ומשיקים עליו את המעי הדק. ומחברים אותו למעי הדק. החיבור הזה נעשה במרחק של 2 מטר מהקיבה. לא כמו שאנחנו רואים בצילום, אבל פשוט... כן, הצילום זה הדמיה. נכון מאוד. כלומר, כל האזור הזה במזון בו לא נספג, והוא נכנס ישר
למעי הדק. בהחלט, כך שהמזון יורד מהוושת לתוך קיבה שהיא בצורה של שרוול, צינור, וישירות לתוך המעי הדק, בלי לעבור דרך מרבית הקיבה ובלי לעבור דרך התריסריון או המעי הדק ההתחלתי. עכשיו, אנחנו יודעים שבאזור הזה, בפודוס, באזור הזה של הקיבה, ישנם הורמונים שמופרשים, והם גם הורמונים שפותחים תאבון או סוגרים תאבון או שולטים גם, ולכן אנחנו יודעים שחולים אחרי שעברו את הניתוח של השרוול, גם אם סבלו מסוכרת, בחלק גדול מהמקרים הסוכרת החלימה, הבריאה. מה קורה במקרה הזה שהחלק הזה של הקיבה נשאר? ישנו הורמון שנקרא גרלין, שמופרש על ידי הפונדוס באזור מקום של הקיבה. ואנחנו יודעים שבעבודות רבות שהירידה ברמה של הגרלין בניתוח המעקף קיבה היא יותר גבוהה מאשר הירידה ממנו בניתוח של השרוול. כנראה שבכדי שיהיו מופרש צריך להיות מגע בין המזון לבין האזור של הפונדוס. כך שבניתוח של מעקף קיבה ישנה ירידה מוחשית בתחושת הרעב, הכמיהה למתוק יורד בצורה משמעותית, הדחף לחפש לאכול עוד ועוד יורד בצורה משמעותית. מה הם הסיבוכים של אותו ניתוח? זה ניתוח בכל זאת יותר גדול מאשר רק ניתוח שרוול. כי רק בניתוח שרוול אתה לוקח את החלק הזה, פה בכל זאת יש לך פה עוד השקה, עוד חיבור של השרוול למעי. מרבית הניתוחים האלה, מרבית הסיבוכים של השרוול, מעקף או מיני מעקף, בעצם קשורים לקו הסיכות שאיתו אנחנו סוגרים את הקיבה, מנתקים אותה ומבצעים את ההשקה. סיבוכים של דלף, של דמם, של היצירות באזור ההשקה, סיכויים שיקרה סיבוך כזה הוא מאוד נמוך, הוא בסביבות 1%. צריך לזכור שמכיוון שכאן המערכת היא מערכת די פתוחה, ההשקה בין הקיבה לבין המעי היא די רחבה, גם אם ישנו איזשהו דלף, הטיפול בדלף בחולים האלה הוא הרבה יותר קל מאשר טיפולים בדלף אחרי ניתוח של שרוול קיבה, מכיוון ששם ישנה מערכת כמעט סגורה בגלל השוער. כאן אין לנו את השוער ולכן אין לחץ מוגבר בתוך החלל. ואיך מטפלים בדלף הזה בניתוח? תלוי, אם זה דלף מינימלי, לפעמים אפשר לטפל בו שמרנית, עם אנטיביוטיקה, וזה מסתדר לבד, בכיוון שאין לחץ מוגבר. אם זה מביא לתסמינים של חום, כאבי בטן, יצירה של מורסה, לפעמים זה דורש ניקוז מלאורי ולאו דווקא ניתוח. במקרים, לפעמים יש צורך בהתערבות ניתוחית. איך אתה מחליט? יש לך ארגז כלים עם סוגים שונים של ניתוחים. איך אתה מחליט איזה ניתוח לעשות לאיזה חולה? זאת שאלה חשובה, תמהיל הניתוחים הוא די רחב, ואנחנו צריכים להתאים את הניתוח המסוים לחולה המסוים שיושב בפנינו, ואנחנו צריכים לקחת בחשבון כמה מרכיבים מצורת האכילה שלו, את נפח הארוחות, את המשקל שלו, וגם מחלות הרקע שלו. חולים סכרתיים, חולים שיש להם ריפלוקס, יש להם תחושות של צרבות כל הזמן. הניתוח של השרוול רק יכול להחמיר את הריפלוקס, ולכן לא כדאי לעשות לחולים האלה ניתוח של שרוול קיבה. הניתוח של המעקף בחולים האלה הוא הרבה יותר טוב. חולים סכרתיים, נכון שישנו שיפור ולעיתים גם היעלמות של הסכרת אחרי ניתוחי השרוול, אבל התוצאות של השפעת הניתוח על סכרת היא טובה יותר בחולים שעוברים ניתוח של מעקף קיבה. חולים שאוכלים בעיקר מתוקים, שנפח הארוחות שלהם הוא גדול, ניתוח המקביל ארוחות לא כל כך יעיל בשבילהם, ואז צריך לשקול גם את אפשרות של הניתוח הזה. וגם חולים שיש להם BMI גבוה, חולים ששוקלים 150, 200, 250 קילו, הניתוח שמקביל נפח ארוחות לא מספיק, אנחנו זקוקים כאן למרכיב של תת ספיגה, ולכן צריך גם לשקול את האופציה הזאת של ניתוח של מעקף קיבה. אתה הזכרת BMI, BMI זה המדד של עודף משקל. מאיזה BMI, כלומר, באיזה מצב אנחנו מחליטים או מאשרים לעשות ניתוח כזה לחולה? ובוא נדבר גם לגבי אנשים צעירים, מאיזה גיל? אוקיי. ה-BMI שמקובל לעשות ניתוח אחרי BMI של 40, BMI של 40 הוא בעצם מהווה אינדיקציה לניתוח, כמובן שצריך להתחשב בכל מיני קריטריונים נוספים. BMI זה השמנת יתר פתולוגית. נכון. כן. כאשר חולים יש להם מחלות נלוות להשמנה. רק נגיד שהנורמה הוא עד 26, נכון? 25, 26, 27. כן, ה-BMI התקין הוא בין 20 ל-25, אנחנו מתייחסים למשקל אידיאלי כאשר BMI 22.5. כאשר לחולים יש מחלות נלוות להשמנה, כמו סכרת, יתר לחץ דם, בעיות נשימה קשות, אז הסף כאינדיקציה לניתוח של ה-BMI יורד ל-35. זה בעצם אינדיקציה לניתוח. כן, כן. עכשיו, מה לגבי בחורים צעירים? מאיזה גיל ניתן לנתח את הנערים האלה?
לפי איגוד הבריאות האמריקאי והאיגוד להשמנת יתר בארצות הברית, אפשר לנתח בנות מגיל 13 ובנים מגיל 14, אבל בקבוצת הגיל הזאת אנחנו חייבים לוודא שיש סביבה תומכת ושיש בגרות נפשית וגם גופנית לגבי הנושא של הבנה לקראת הניתוח, וכיוון שזה ניתוח שדורש מעקב ארוך טווח, מחייב טיפול מסוים, מחייב הדרכה של דיאטנית, של צוות, מאוד חשוב גם כל הדברים מסביב, הרי הניתוח הוא כלי שבא לעזור לחולה, ובמיוחד בקבוצת המתבגרים אנחנו חייבים לדאוג שיש סביבה תומכת ויש רצון להיות במעקב צמוד ועקבי. מה היתרון של זה? אתה הזכרת את זה, אבל מה היתרון של הניתוח הזה על ניתוחים אחרים? שוב, בניתוח הזה יש לנו שני מנגנוני פעולה. הניתוח הזה, קודם כל, הוא מגביל נפח הרוחות, שזה מרכיב חשוב, והמרכיב השני הוא בעצם מרכיב של תת ספיגה. הגוף לא סופג את כל מה שאוכלים. ולכן, חלק מהאנשים שעוברים את ניתוחי הטבעת או ניתוחי השרוול, אחרי 2-3, מתחילים לאכול נפחים קטנים, אבל התכולה הקלורית לפעמים גבוהה יותר, ואז בעצם אנחנו מתחילים לראות איזושהי נטייה לעלייה במשקל. בניתוח הזה ישנו את המרכיב של תת ספיגה, ובעצם זה יכול בהחלט להקטין את הסכנה הזאת. האם אותו מרכיב של תת ספיגה לא גורם לתת ספיגה גם של ויטמינים ושל מינרלים, חומרים חיוניים אחרים? בהחלט זאת נקודה חשובה, ולכן החשיבות של המעקב ארוך טווח ושל הבדיקות התקופתיות, אנחנו חייבים, קודם כל החולים האלה מקבלים בשנה הראשונה תוספים כמו ויטמינים, סידן, ברזל, בעיקר בנשים צעירות, אנחנו חייבים לבדוק פעם ב3 חודשים בדיקות דם, בכדי לוודא שלנו חסרים של ויטמין B12 למשל, או ברזל שנספג בעיקר בתריסריון ובמעי הדק ההתחלתי. ואם ישנם איזה חסרים, אז צריך לתת תחליפים בהתאם, לפני שזה יביא לתסמינים קליניים. לגבי הסיבוכים, ויש דברים נוספים, הזכרת לנו את הדלף שיכול לקרוא, ושהסיכון בו הוא הרבה יותר קטן מאשר בניתוחים אחרים. יש סיבוכים שאנחנו יודעים, כמה שנים עושים את הניתוחים האלה בעולם? הניתוח הראשון בעצם נעשה לפני משהו כמו 20 שנה, אבל כמו כל דבר חדש הוא נתקל בחומה של ברזל ואנשים לא קיבלו את זה, אבל כעבור 10 שנים שהתחילו להופיע עבודות והתחילו לבצע את זה במרכזים רבים בעולם, רואים בעצם שהתוצאות של הניתוח הזה הן טובות יותר מאשר בהשוואה לניתוחי המעקף הקלאסי וגם בהשוואה לניתוחי השרוול. בעצם מרכזים רבים היום במערב אירופה עוברים לעשות את הניתוח הזה כניתוח הבחירה לחולים שיש להם השמנה חולנית. מה עם תהליך ההחלמה מניתוח כזה? קודם כל באופן כללי, ואחר כך בהשוואה לניתוחים אחרים? בעיקר אנחנו מדברים על ניתוח שהמשך כשעה בממוצע, לפעמים קצת יותר, אם זה ניתוח חוזר, ומשך האשפוז לרוב הוא 2-3 ימים. מרבית האנשים חוזרים לחיי השגרה שלהם תוך ימים ספורים אחרי הניתוח. מכיוון שהמעבר הוא די רחב, אין כאן את התופעות של בחילות ושל צרבות אחרי ניתוח הזה, הן מאוד מאוד נדירות. בניתוחים אחרים גם כן המהלך הוא די זהה, זאת אומרת, בניתוח הטבעת בעצם המהלך הוא מהיר יותר, האשפוז שם לפעמים יכול להיות עד 8-10 שעות, ואנשים יכולים לחזור תוך פחות ימים לחיי השגרה שלהם. אבל צריך לזכור שסף הכאב וההסתגלות של חולים שונים למצב חדש הוא שונה, אבל בעיקרון המהלך הוא די מהיר בניתוחים האלה. דיברת על סף הסתגלות, אז אולי שאלה האחרונה, איזה תהליך נפשי עוברים האנשים האלה? החולים לפני הניתוח קודם כל עוברים עיבוד קפדני לפני הניתוח, כולל ועדה בריאטרית שצריכה להעריך את הסיכון הניתוחי שלהם קודם כל, מבחינה בריאותית, אבל גם יש גם פסיכולוגית או עובד סוציאלית שמוודאת שבבחינת הניתוח הם מבינים לקראת מה הם הולכים, שהם מודעים לשינוי שצריך לחול אצלהם. אנחנו מדברים על אנשים שהעודף משקל סיכן את הבריאות שלהם, הביא להם מחלות נלוות כמו סכרת, יתר לחץ דם, בעיות ריאה, והם ניסו דיאטות שונות ומשונות ולא הצליחו לרדת במשקל, יש חלקם גם כן הביא להם לקושי ניכר בתפקוד היומיומי אפילו, והם כמהים לתהליך הזה, והם באים מוכנים לקראת הניתוח, ומודעים לקראת מה הולכים, וכולם רוצים לשתף פעולה בכדי להצליח בכל התהליך של הירידה במשקל. ואולי בכל זאת שאלה עוד אחת קטנה אחרונה, אם אדם עובר את הניתוח, ובכל זאת שותה מילקשייקים, ואוכל פיצוחים, ואוכל את כל מה שאסור לאכול, שהוא רב קלוריות, מה הסיכוי שלו בכל זאת לרדת יפה? אוקיי, אז אמרתי קודם שהניתוחים האלה באים לעזור לחולה, והחולה צריך לשתף פעולה. אם הוא לא שתף פעולה, אז גם התוצאה תהיה בהתאם.
אני רוצה להזכיר שבניתוחים שמגבילים נפח הרוחות, זה פחות יעיל. ניתוחים שיש בהם מרכיב של תת ספיגה, זה יעיל יותר, אבל לא מספיק. בהחלט אנחנו זקוקים לצד של החולה ולשיתוף פעולה שלו. תודה רבה. אנחנו יודעים ששומן זה מחלה קשה ביותר, ואנחנו יודעים שהיא גורמת להרבה תחלואות נלוות. תודה רבה לדוקטור סובחי אבו עביד.